אנחנו חוזרים עכשיו לכינוס החירום, היום בעכבה. כפי ששמענו, בירדן ממהרים להכריז על הבנות, בעוד בישראל מצננים את ההתלהבות. למה חשוב כל כך לירדן וגם למצרים להציג הישגים ולמנוע הסלמה? איתנו דובר ראש הממשלה לעולם הערבי לשעבר, וכיום מנכ"ל חברת ייעוץ שמסייעת לחברות ישראליות להרחיב את עסקיהן באמירויות בבחריין ובמרוקו. שלום לאופיר גנדלמן. שלום ערן. מה להערכתך הסיכויים להצלחה של פסגה כזאת בעכבה? למען האמת, לא גבוהים. מדוע? מכיוון שיש לך כאן ארבע מדינות שרוצות בהרגעת השטח, ארה״ב, ישראל, ירדן, מצרים, ויש את הפלסטינים שממש לא מעוניינים בזה. בוא נתחיל מהסוף, מהפלסטינים. אתה אומר הפלסטינים לא מעוניינים בזה? על מה זה מסתמך? זה מסתמך על מה שהרשות הפלסטינית עושה בחודשים האחרונים ביתר שאת, ומאז ומעולם. הרשות הפלסטינית עוסקת בהסתה שיטתית על מנת להתסיס את השטח נגד ישראל. היא משתמשת במסגד אל-אקצא. ככלי להבעיר את השטח ולגייס אנשים למה שהיא קוראת התנגדות עממית, מוכרמה שערבייה. למה היא מתכוונת? מוכרמה שערבייה זה בעצם הכל. כל סוגי הפיגועים נגד ישראל, דקירות, אבנים, בקת"בים, דריסות, אירועי ירי, הכל מקובל חוץ מפיגועי התאבדות ומכונית תופת. המנוף האמריקאי לא משפיע על הרשות? לכן היא הגיעה לפסגה הזו. אבל היא משתמשת בפסגה הזו לא כדי להרגיע באמת את השטח, אלא כדי לקשור את ידיה של ישראל מאחורי גבה, כדי שישראל לא תפעל נגד תשתיות הטרור בגדה המערבית. והיא מנסה להשתמש בפסגה הזאת כדי להגביר את הלחץ הבינלאומי על ישראל, להשיג הישגים ביטחוניים מבחינתה בשטח, כלומר אישור ותקציב אה, לגייס עוד אלפים למנגנוני הביטחון שלה, אה, ולנסות ולקבל איזושהי תמיכה בינלאומית כדי למנוע... מכוחות הביטחון הישראלים להיכנס לשטחי A ולבצע את uh, פעולות הסיכול שלהם. יש מי שמדברים על הקשר בין רמדאן שמתקרב, או-טו-טו, uh, לבין הלחץ הגובר מצד מדינות ערב, ובואו נדבר כאן על uh, מצרים ועל ירדן. עד כמה אתה מאמין שהמצרים והירדנים חוששים למה שקורה אצלם בבית, uh, בכל מה שקשור לאפשרות שהאש תתלקח מחדש בין ישראל לפלסטינים? אני חושב שהירדנים מודאגים יותר מהמצרים. והמצרים מודאגים בעיקר מהתלקחות רצועת עזה. כי מה שחמאס תמיד רצתה זה לקשר את התסיסה ואת ההסלמה בגדה המערבית לאפשרות של תסיסה מצידה יזומה ברצועת עזה כנגד ישראל. זה מה שראינו בשומר החומות בזמנו. <gum> עכשיו, כולנו רוצים לראות רמדאן שקט, חוץ מהרשות הפלסטינית. דווקא בחודשים שלפני רמדאן, וראינו את זה ברמדאן לפני שנה, היא עושה מאמצים מיוחדים כדי להמשיך ולהפיץ את השקרים שהיא תמיד מפיצה בעניין הר הבית, כאילו ישראל רוצה לחלק את אל-אקצא. כפי שמערת המכפלה מחולקת בין יהודים למוסלמים. וזה עדיין משכנע את המדינות ערב? זה עדיין משכנע את מיליוני או מאות מיליוני הערבים בעולם, הטענות הללו, הדיווחים האלה של הפלסטינים? קודם כל זה משכנע את הפלסטינים, וזה משכנע את כל מי שצופה באל-ג'זירה, שמשימתה הקדושה במרכאות היא קידום הנרטיב השקרי הזה. טוב, לך יש ניסיון. אתה היית בעבר באירועים קודמים, בוועידות קודמות, פסגות קודמות, mm -hmm. דוגמת הפסגה הזאת בעקבה. איך זה עובד? אולי תשתף אותנו מאחורי הקלעים, איך זה עובד? האמריקאים באים לצדדים עם אה, כלים שהם רוצים לתת לצדדים כדי שיקדמו איזו התאבות ביניהם, או שכל צד מגיע עם הכלים שהוא חושב או שהוא בוחר לנכון? אני הייתי בפסגה מאוד דומה, שהתקיימה לפני 20 שנה, דווקא ממש 20 שנה בעקבה, שניסתה לעצור את האינתיפאדה השנייה ביוני 2003. ולא הצליחה. ולא הצליחה. ולמרות שהנשיא בוש היה שם, כאן אנחנו מדברים על דרג הרבה יותר זוטר. אנחנו מדברים על דרגי עבודה. אבל שם היה הנשיא בוש. והיה מובארק, ואבו מאזן היה ראש ממשלת הרשות, וראש הממשלה דאז אריאל שרון הגיע, וכמובן המלך עבדאללה, בניסיון לעצור את האינתיפאד הזה כשל. עכשיו, הדינמיקה היא כזו, האמריקאים מציעים את ההצעה שלהם, כל צד מגיע עם רשימת דרישות. הפלסטינים למשל הגיעו לפסגה הזאת עם רשימת דרישות אע, אע, עצומה. אע, הקמת חדר מבצעים משותף, שיאפשר להם למעשה לדווח לתשתיות הטרור בגדה. מהן הפעולות העתידיות של ישראל ולסכל אותם. הם רוצים כלי נשק וציוד שנמנע מהם בעבר מלקבל, מכיוון שתמיד חשדנו... וחששנו שהציוד הזה יזלוג ויעשה בו שימוש נגדנו. בסופו של דבר יש לך כאן בעצם אג'נדה נוגדת. אנחנו רוצים שקט, הם ממש לא רוצים. הזכרת את האמריקאים. מה לגבי המנופים שהמצרים והירדנים יכולים להפעיל על הפלסטינים, נאמר בהוראה או בדרישה אמריקנית? אני חושב שצריך נורא להבדיל בין מה שרואים על פני השטח לבין מה שבאמת מתנהל. מאחורי דלתות סגורות. אני משוכנע שמאחורי דלתות סגורות יש לחץ ירדני ומצרי גדול מאוד על הרשות לפעול כדי לייתר את הצורך של כוחות הביטחון הישראלים להיכנס לתוך שטחי A. על פניו, אתה תראה הודעות לתקשורת שכמובן מטילות את האונוס על ישראל. תראה. אתה השתתפת לפני 20 שנה בפסגה כמעט דומה. Mm -hmm. כי השתנו כמה דברים מאז, לא לדבר על העולם הערבי ודאעש ודברים שקרו אצל הערבים, אבל גם השתנה משהו בינינו לבין הערבים. הסכמי אברהם. נכון. כמה הנוכחות של מדינות המפרץ, גם אם הם לא הוזמנו לפסגה בעקבה, כמה הן מורגשות שם? תראה, גם בחריין וגם האמירויות הביעו את דעתן על מה שקורה בשטח. והוציאו הודעות לתקשורת, ש... לא לטובתנו. זהו, היו הודעות לתקשורת שהביעו הזדהות מלאה עם ישראל בעקבות למשל הפיגוע ברמות, פיגוע נורא ברמות, אבל בסופו של דבר אני חושב שהפלסטינים, כדי שיפעלו בצורה, נקרא לזה, נמרצת יותר נגד הטרור, אני חושב שכדאי שיהיה מסר הרבה יותר תקיף מהעולם הערבי לרשות הפלסטינית כדי שתפעל. אני רק רוצה להזכיר לך דבר אחד, כאילו... כל הפלגים הפלסטינים, כל ארגוני הטרור הפלסטינים, מתנגדים להשתתפות של הרשות. גם גורמים בתוך הפת"ח מתנגדים להשתתפות של הרשות בפסגה הזאת. אני הקשבתי הבוקר לרדיו קול פלסטין, יומן הבוקר, והתראיין שם דובר פת"ח בגדה, והוא אמר, המטרה אה, בפסגה הזאת היא בעצם כבילת ידיה של ישראל. והוא אמר לחמאס, שביקרה את ההשתתפות של הרשות, הוא אמר, למה אתם לא יוצאים לפיגועים? בבקשה, יצאו גם אתם לפיגועים, כפי שאנחנו עושים. מעניין. מעניין. אופיר גנדלמן, לשעבר דובר של שלושה ראשי ממשלה לעולם הערבי, היום מנכ"ל חברת ייעוץ שמסייעת לחברות ישראליות להרחיב את העסקים שלהם במפרש, במרוקו. תודה רבה שבאתם לנו לאולפן. תודה רבה.